אתה בצד שמאל צוחים פה, אוקיי? גיספין לא... די, מה רצית? עופר! הוא פה, הוא מצב שלו. יאללה, קבוצה 3, תיכנס. יאללה, קבוצה 2, למים! שנייה, 2, קצב. שנייה, 2 לא איפה. 2 לא איפה. הוא מזנק אחרון, אבל מגיע לי. זהו. אלכס איפה? אלכס היה שם. אנחנו יוצאים מפה. אבי! 10. אלון, אני קופץ. אצלנו גם. קבוצה אחת, להגיע. קבוצה אחת, עופר. אבי, יאללה, למים. מה זה לצאת? עושים מהמים זה לצאת. חבר'ה, בהצלחה לכולם. אנחנו נשארים פה. זהו, עבדנו עליכם. קפוא. יאללה, חבר'ה. תהנו! קבוצה 2, לצאת. לא, שלכם זה פה. הופה, איך יוצאים מקיה? יאללה, קבוצה 2. אלון. די, קראת השחור. שלנו איפה זה? קדימה. קוראים לו. יאללה, כל הכבוד. קבוצה 3. ערן, יש 10 גיא. בוא. עופר. טוב. אין ברירה. זהו, תיפרדו מהקרקע לשעתיים וחצי הקרובות. תיפרדו מהקרקע לשעתיים וחצי הקרובות. רק זה 2:15 בשבילנו, יאללה. 2:15, 3, זה אותו דבר. חצאית כנרת. עוד 10 דקות. הפוך בוטה. חבר'ה, הם התחילו לשחות. נו, אני בלחץ ככה. אתה תעקוף אותם, אל תדאג. הגענו. יאללה. יאללה! גיא! 2, 3, צומחים. טוב. רגע.